שלוש, ארבע, עוד ארבע, אחד, שתיים, שלוש, פעם אחרונה, ארבע. תורידו מרפא את כל הדרך. קצת לנוח. לסובב כאן יד שמאל לכיוון הציפורן. ושוב נמשום, אחד, ארבע אחורה, שתיים, נמשום, שלוש, ארבע, עוד ארבע, אחד. יתחיל את במונת, שתיים בנות, יתחיל את במונת. שלוש, פעם אחרונה ארבע, ושכחנו. ארבע תגידי לבאר תגיד. נציחה. שוב אני מזכירה, גרביים, לא לגרביים, כן? וזה מחליט. תעשו לי גרביים. עכשיו עבר לבאר.